מאז קום המדינה מלווה אותנו השאיפה לשלום עם כלל מדינות האזור. 31 שנים נדרשו עד שנחתם הסכם השלום הראשון. ההסכם שנחתם עם מצרים אושר בכנסת ב-22 במרץ 1979. נדרשו עוד 15 שנים עד שנחתם הסכם שלום נוסף, ההסכם עם ירדן, שאושר בבית הזה ב-25 באוקטובר 1994. מאז חתימת הסכם השלום עם ירדן נעשו מאמצים אין ספור על מנת להרחיב את מעגל השלום. למרות זאת, נאלצנו לחכות לא פחות מ-26 שנים עד שב-15 באוקטובר השנה אישרנו במליאת הכנסת את הסכם השלום עם איחוד האמירויות הערביות. היום מובא בפנינו לאישור הסכם נוסף, ההסכם עם ממלכת בחריין. ושוב, פער הזמנים בין ההסכמים הוא 26. הפעם אלו 26 ימים בלבד. הנתון המספרי המדהים הזה מבטא את השינוי הגדול ואת התפנית ההיסטורית חסרת התקדים שאנו עדים להם. זוהי תוצאה ישירה של המדיניות הברורה והעקבית שהובלת, אדוני ראש הממשלה בנימין נתניהו. זהו הישג היסטורי עצום. זו יצירה של מזרח תיכון שונה, מזרח תיכון ששלום אמת הופך בו מחלום למציאות יומיומית. אולם המליאה הזה הוא מקום בו פעלו דורות של חברות וחברי כנסת, ובהם אנשים מהמעולים ומהטובים שהצמיחה החברה הישראלית. הם ייחלו וקיוו לזכות ולקחת חלק בדיון ובהצבעה על הסכם שלום כפי שאנו מקיימים היום. רובם המוחלט, ובהם גם מי שכיהנו בבית הזה שנים רבות, לא זכו לקחת חלק ברגעים כאלה. העובדה שאנו זוכים לקיים דיון לאישור הסכם שלום בפעם השנייה בתקופת כהונת הכנסת ה-23, ובתוך זמן קצר כל כך, היא זכות גדולה, זכות חסרת תקדים. חברות וחברי הכנסת, הסכם השלום המובא בפנינו היום הוא הסכם בעל חשיבות עצומה בשורה של היבטים. ראשית, הוא מביא עמו בשורה של ידידות ואחוות עמים עם מדינה נוספת באזורנו. שנית, הוא מייצר לראשונה ציר של שתי מדינות במפרץ, החותמות עמנו על הסכם שלום. ביחד עם ההסכמים שנחתמו בעבר עם מצרים וירדן, נוצר לראשונה מרובע של שלום עם ישראל. מרובע אשר כל מרכיב בו מחזק את השני ומייצר ציר שלום איתן בעל פריסה גיאוגרפית רחבה. יצירת מרובע שלום עם ישראל מחזקת כל אחד מן ההסכמים שנחתמו בנפרד. היא מהווה בסיס לשיתוף פעולה נרחב במגוון תחומים, לא רק במישור הדו-צדדי בין ישראל לכל אחת מארבע המדינות, אלא גם ליוזמות אזוריות משותפות. שלישית, חתימת הסכם השלום עם בחריין פותחת לרווחה את הדלת, דרכה יכולות לעבור מדינות נוספות ולכונן עמנו הסכמי שלום. במובן הזה, יש להסכם השלום שנחתם גם השפעה חשובה לעתיד. ורביעית, הסכם השלום עם בחריין פותח בפני מדינת ישראל אפשרויות כלכליות חדשות. ממלכת בחריין היא מרכז כלכלי גדול וחשוב, הנמצא באזור מרכזי, והמהווה גשר בין הכלכלות המתרחבות של מזרח אסיה ובין אזורנו. כינון היחסים עם בחריין יפתח גשר זה לתנועה של השקעות, סחורות ותיירות, באופן שיעצים את כלכלת ישראל ואת כלכלת בחריין גם יחד. אדוני ראש הממשלה, חתימת הסכם השלום עם בחריין לא הייתה מתאפשרת ללא החזון וללא המאמץ העצום שהושקע בנושא זה על ידך, על ידי נשיא ארצות הברית דונלד טראמפ ועל ידי הצוותים המסורים שעבדו לצדכם. רבים מאוד בישראל ובאזור כולו מודים לכם על שורה ארוכה של מהלכים פורצי דרך שאפשרו את ההגעה לרגע הזה.
ההכרה האמריקאית בירושלים כבירת ישראל והעברת השגרירות אליה, ההכרה בריבונותנו על רמת הגולן, והכרה בכך שההתיישבות ביהודה ושומרון אינה נוגדת את החוק הבינלאומי, לצד התייצבות נחושה נגד איראן ונגד ציר הטרור, אלה הם המרכיבים ההכרחיים והיחידים מהם ניתן לייצר ולהגיע לשלום אמת. חתימת ההסכמים עם איחוד האמירויות הערביות ובחריין מוכיחה עד כמה חשוב להסתכל באופן מפוקח על המציאות באזורנו. עד כמה חשוב להכיר בכך שהדרך לשלום אינה עוברת דרך ויתורים על חלקי מולדת, אינה עוברת דרך פשרות עם הטרור, ואינה יכולה לעבור דרך שלילת זכויותינו הנצחיות והבלתי ניתנות לערעור על כל חלקי ארצנו. אני תקווה כי עקרונות אלו ינחו כל ממשל בארצות הברית וכל ממשלה בישראל כדי להבטיח את ביטחון האזור, כדי להגיע לשלום אמת. לא תמיד ההתמודדות הנדרשת מאיתנו היא קלה, אבל דבקות בדרך, סבלנות, התמדה ונחישות יביאו עמם לא רק ביטחון ושגשוג לישראל, אלא גם הסכמי שלום נוספים. חברות וחברי הכנסת, שרות ושרי הממשלה, כפי שעשינו בדיון שקיימנו לאישור הסכם השלום עם איחוד האמירויות הערביות, נקיים גם היום דיון אישי אשר יאפשר לכל אחת ואחד מאיתנו לומר את דברו ביום היסטורי זה. ברגעים כאלו עלינו להניח בצד אינטרסים מפלגתיים ומחלוקות פוליטיות ואישיות. עלינו להתאחד בקריאה למדינות נוספות ללכת בדרך של שלום, ידידות ונורמליזציה עם ישראל. אני תקווה שהקול שיצא היום ממשכן הכנסת בירושלים יהדהד בבירות האזור וכי תנופת השלום תימשך.